אני חמוטל בר יוסף, ואני כותבת שירים כמעט מאז שלמדתי לכתוב. ואני רוצה לספר על השיר הראשון שפורסם תחת שמי, שלא היה אז בר יוסף. זה שם מנישואיי. והאמת היא שלא אני כתבתי אותו. והרבה שנים התביישתי לזכור בכלל את הפרשה הזאת, אבל חשוב לי לספר אותה עכשיו, כי היא קשורה לאופן שבו הייתי רוצה שיקראו את שיריי. ובכן, הייתי בערך בת 8, וזה היה החופש הגדול, והוריי עברו מהמקום הקודם שהיה בעמק הירדן, מקום יפהפה שאהבתי, למקום אחר שלא כל כך אהבתי, והיה לי הרבה זמן, והיו בבית כרכים של דבר לילדים, כרכים כרוכים של דבר לילדים משנים רבות מאוד, ואני ביליתי את הזמן בקריאת כרכי דבר לילדים. ושם היה מדור בשם קוראינו כותבים, ובאותו מדור של קוראינו כותבים מצאתי שיר של מישהו שחתם בשם יורם, והוא כתב שיר על הכינרת המתגנדרת ועל החרמון הסב שעיניו, משהו בנוסח זה. זה היה על האזור שאני עזבתי ואהבתי, וכשקראתי את השיר מאוד התרגשתי, והרגשתי שזה פשוט השיר שלי. אז לקחתי מחברת, היו אז מחברות שהיו חותכים אותם באמצע לשם חיסכון, והיו להם שורות כפולות, והיה לי עיפרון מחודד, ובמו ידיי, ובעצמי, העתקתי את השיר הזה על דף של מחברת, והכנסתי אותו למעטפה, ועל המעטפה כתבתי רחוב שנקין 45, מערכת דבר, כמו שהם הסבירו שם שצריך לעשות כששולחים שיר, והרגשתי באופן עמוק, שאני שולחת את השיר שלי לדבר לילדים. וכעבור שבועות אחדים, השיר הזה התפרסם במוסף של, בעיתון הילדים דבר לילדים. והוריי שהיו אז בתקופה מאוד קשה, הם היו בתקופה של עוד לא התאוששות משכול, הייתה להם מין נחמה ושמחה שהבת שלהם כל כך מוכשרת. וכשכעבור כמה שנים התברר לי שמה שעשיתי היה בעצם פלגיאט, וזה דבר איום ונורא. ואני מבטיחה לכם שלא עשיתי את זה מאז אף פעם אחת נוספת. העדפתי לשכוח את הפרשה ככל האפשר. הרבה שנים לאחר מכן, אתם רואים שזה כבר הרבה מאוד שנים לאחר מכן, נזכרתי בדבר הזה ואמרתי לעצמי ככה, כמו שאני קראתי את השיר של יורם, הייתי רוצה שיקראו את שיריי. שמישהו יקרא את השיר ויגיד, אבל זה השיר שלי. ולא יתעניין בביוגרפיה שלי. ולא ברקע, ולא בפואטיקה, ולא בשום דבר, אפילו לא בפמיניזם. אלא פשוט יקרא את השיר וירגיש שזה השיר שלו. אני אקרא את השיר מתנה מתוך ספרי השתוות, שהוא לקט, אוסף של שירים נבחרים מכ10 ספרי שירה קודמים, והספר הזה זכה גם בפרס עמיחי לשירה וגם בפרס רמת גן לספרות. מתנה. הייתי בת 9 כשהחלטתי לעשות מתנה לאמי ליום הולדתה. לעשות לבדי ולכן בסתר. משהו שאני יכולה, משהו שעשיתי לבד, שיעשה לה הפתעה. שיהיה נחמד בעיניה, שיעשה לה קצת שמחה. בסתר תפרתי ממחתה, מפית אוכל, מטלית ומשהו שדומה לארנק. בסתר גזרתי את צמיחת הבובה לפיסות בד צבעוני ותפרתי אותם בתפר מחלב ותפר מסרק שלמדנו. אמי קיבלה מאבי סיכה מכסף של בצלאל, עשויה חוטי פיליגרן, בצורת שני הרים תאומים. היא הניחה אותם בין שדיה, על הסמלה הכחולה. על המתנה שלי היא אמרה, יותר טוב היה לעשות דבר אחד גדול. יותר מ-50 שנה נשארתי המומה. לא היה לי מה לענות. יותר טוב היה לעשות דבר אחד גדול. הבנתי יותר ויותר. היא מתה לפני שנים לא רבות, בלי שדיברתי איתה על זה. אבל היום נודע לי פתאום, שבקרוב אפגוש אותה ואומר, אמא,
זה מה שעשיתי, זה מה שיכולתי. ממחטה, מפית, מטלית, ומשהו שדומה לארנק.